בוקר טוב חברים, בוקר טוב. אני רוצה לעשות עכשיו שידור מאוד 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 חשוב בנושא, בכמה נושאים כלליים שהם נוגעים לזוהר הקדוש. אז דבר ראשון, בנוגע לעניינים שנוגעים למהות הזוהר, אוקיי? למהות הזוהר עצמו, ובפרט בנושא בית המקדש ואיך ייבנה בית המקדש לפי הזוהר הקדוש. אוקיי? עכשיו, דבר ראשון שצריך להגיד זה שהזוהר, כמובן אנחנו מייחלים שכל עם ישראל יזכה לאור הזוהר, שכל עם ישראל יזכה לאיזושהי נגיעה באור הגדול הזה. אבל בכל זאת, דברים צריכים להאמר, צריכה להיות איזושהי היררכיה. אנשים צריכים לדעת שרק בגלל שהם פותחים ספר הזוהר וגורסים קצת, זה לא אומר שהם עוד התחילו להבין את הדברים. אוקיי? ובגלל זה יש סכנה מאוד גדולה של אנשים שפשוט פותחים את ספר הזוהר, גורסים פה קצת פה ושם, לוקחים פיסות מהזוהר מכאן ומשם, וכבר חושבים שהם מבינים במה מדובר. וזה צרה גדולה מאוד, כי זה צרה גדולה בכלל, לא רק בעניין ספר הזוהר, זה נוגע בכלל לתורה, שאצל אנשים יש איזושהי אשליה מסוימת, שגם אנשים שלא לומדים יודעים. למה הכוונה? בכל שאר המקצועות בעולם, בכל שאר המקצועות שדורשים לימוד, יש היררכיה מאוד ברורה. זה ברור שאדם שלא למד לא יכול לבוא לפרופסור ולהגיד לו, להתחיל להסביר לו דברים שנוגעים לתחום המומחיות שלו. ואם הוא עושה את זה, הוא צריך לעשות את זה בצורה מתוקנת, מתוך ידיעה ברורה שהוא, כן, שיש פה קושייה. אז מותר לשאול שאלות, מותר להקשות קושיות, אבל בכל זאת צריכה להיות היררכיה. למשל, כשבן אדם בא למהנדס, ואתה בעצמך עוד לא יודע כמה זה אחד ועוד אחד, אתה לא תגיד לו, נראה לי שצריך לבנות פה ככה וכך. בן אדם שיבוא למנתח מוח, והוא בקושי יודע לחתוך שניצל, הוא לא יבוא למנתח מוח באמצע מניתוח ויגיד לו, לא, נראה לי שפה צריך לחתוך כאן ושם צריך לתפור פה. זה לא עובד ככה, זה ברור לנו לכל בר דעת שבן אדם שהוא לא מנתח מוח, הוא לא ילך לעשות ניתוח מוח, והוא לא ילך ללמד מנתח מוח איך לעשות את זה. כשזה מגיע לתורה, כל הגבולות פרוצים. בן אדם חושב שהוא קצת למד חומש בגן ילדים, והוא כבר חושב שהוא יכול לפתוח את הספרים ולהגיד, לחלק הוראות ולהבין מתוכם דברים שדורשים לימוד מאוד מאוד מעמיק. ברגע שההיררכיה הזאת נפרצת, מגיעים לחורבן הדעת. כי זה ידוע שיש בתורה דברים שבעיון שטחי נראים הפוך מהכוונה האמיתית שלהם. הפוך לגמרי מהכוונה האמיתית שלהם. ורוב האנשים בכלל לא מעלים על דעתם עד כמה צריך להתעמק ולהגיע לדברים בצורה מתוקנת בשביל להגיע לדעת אמת. והם לוקחים איזה פיסה מספר פה, פיסה מספר שם, וכבר חושבים שירדו לסוף העניין. ולכן חשוב מאוד בתורה, יש מצווה מהתורה, לכבד חכמים, אמונת חכמים. מה זה חכם? כל מי שגדול בחוכמה. שזה ברור שמי שלמד, פתח ויקיפדיה ורק לוקח איזה טלאים טלאים מספרים, הוא לא מבין כמו גדולי ישראל. ולכן הרב נחמן גם מאוד הדגיש שצריך מאוד מאוד להיזהר במי נותנים לו את התואר רב. צריך למצוא את הבן אדם שהוא באמת המומחה בנושא. ורק ולנסות להבין את הדברים ממנו. ושוב, זה לא עניין רק של אמונת חכמים, הרי בסופו של דבר, אם יש לך אמונת חכמים ואתה מקשיב לחכמים, בסופו של דבר מסבירים לך בהדרגה את העומק של הדברים, אבל אתה צריך להיות מוכן להקשיב ליותר משנייה, ולא לבטל את דעת מי שכן יודע בפני הפיסות והדברים האלמנטריים שאתה יודע, כי מן הסתם. מי שהם כן מומחים יודעים כבר מה אתה אומר, הם יודעים, מכירים את הטענות הללו, אבל אצלם העומק הוא הרבה הרבה יותר גדול. למה זה נוגע? הדבר הזה נוגע לדבר
מאוד מטריד בנוגע לזוהר הקדוש, שלמשל, אנשים לוקחים את הזוהר הקדוש ולוקחים משם פיסות, וספציפית לגבי השאלה של בית המקדש, הופכים את הסדרים. זאת אומרת, אנשים פותחים את הזוהר, מוצאים בזוהר כל מיני דברים שכתובים בנוגע לבית המקדש השלישי, והם כבר חושבים שהם שיטת הזוהר הקדוש זה שבית המקדש ייפול מלמעלה, ירד מלמעלה מהשמיים. וזה רחמנא ליצלן פשוט הפך המציאות. אבל הם בטוחים, מצאנו זוהר מפורש, כתוב מפורש, בפשט ממש, פשט הזוהר, שבית המקדש ירד מהשמיים, בית המקדש השלישי ירד מהשמיים. עזבו את זה שהם לא מבינים את הזוהר בכלל. הם לא מבינים מילה אחת בזוהר כתקנה, אבל בגלל שהם מצאו איזה משפט בזוהר שכתוב הדבר הזה, הם בטוחים שכבר זה מכשיר להם את כל ההתנגדות שלהם ואת כל הסתרה אחת של הרעיון שעם ישראל לא צריך לבנות את המקדש, ושבית המקדש ייפול מהשמיים וירד מהשמיים. אוי ואבוי. עכשיו, הדבר המגוחך הוא שבדיוק אותם אנשים, כשאתה שואל אותם האם צריך ללמוד זוהר, לא, רבותינו פסקו שאסור ללמוד זוהר עד שאתה בן 40 ועד שמילית את כרסך משס בפוסקים ועד שבכולי וכולי וכולי רשימה כאורך הגלות למה לא ללמוד זוהר. אבל בשביל להתיר להם את הכפירה שלהם בבניין בית המקדש על ידי עם ישראל כמצווה בתורה, הם נאחזים באותו פיסת זוהר שהם מצאו, ובשביל להצדיק את הכפירה הזאת שלהם. איך זה פרדוקס מוחלט? אותם אנשים שמרחיקים את כל העולם והזוהר, ואתה אומר להם, למה אתם לא לומדים זוהר? למה אתם לא לומדים זוהר? לא, מה אנחנו, מי אנחנו, מה אנחנו מבינים? זה רק למקובלים, זה רק לצדיקים, זה רק למלאכי שרת, אסור לנו לפתוח אפילו את הספר, זה רק ליחידי סגולה. אבל אז כשאתה מדבר על בית המקדש, הם באים ופותחים לך את הספר כאילו זה משחק ילדי, ובאים ומוציאים לך ומצטטים ומדברים על פשט הזוהר. אז בואו נסביר קודם כל מה אמרו רבותינו גדולי ישראל, המקובלים האמיתיים בנושאים הללו. ודבר ראשון, קודם כל בנוגע למהות הזוהר, ואחר כך לגבי מהי באמת, מה הוא באמת אומר הזוהר הקדוש בנוגע לבניין בית המקדש, ולהוציא מהטעויות ומהקליפות ומהפרשנויות ששם המוות של של המארצות. כי אין מה לעשות, ברגע שההיררכיה הזאת נפרצת ואנשים פשוט מאוד עם דעת משובשת וחסרי דעת בעצם הולכים וחופרים בספרים, זה באמת כמו לקחת אדם שלא למד חוכמת הניתוח ולשים אותו בתוך חדר ניתוח ולתת לו לחפור בשכל של אנשים עם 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 עם, עם פטיש ועם מסור. כן, ואנחנו בעזרת השם נביא את כל המקורות, יש לנו בלי עין הרע אנחנו כמה וכמה מקורות שאנחנו רוצים להביא, אבל קודם כל לגבי מהות הזוהר. עכשיו צריך להבין, ברגע שיש לנו מקובלים, את גדולי ישראל המקובלים האמיתיים, אין פה בכלל פקפוק, אין פה בכלל שאלה. כולם צריכים לבטל את דעתם בפני, הקטנים צריכים לבטל את דעתם בפני גדולי ישראל. ופעם, לפני 100 שנה, לפני 150 שנה, כשהספרים, ספרי הקבלה לא היו זמינים, ולא היה אפשר לדעת מהי דעת המקובלים, ואם היית רוצה לדעת את דעת המקובלים, היית צריך לחטט רגליך וללכת לישיבת מקובלים, אולי 2 ו-3 בעולם. אבל היום בלי עין הרע יש לנו את הספרים זמינים, ולכן צריך להיות סוף מוכנת בהחלט לדעות הכוזביות של העמי הארצות ושל של, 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 של עם הארץ. חייבים לבטל את עצמם בפני דעת האמת. חייבים. זה לא מחלוקת ולא שום דבר. הקטנים חייבים להתבטל בפני הקדומים. זה כלל בהלכה. וברגע שהכלל הזה נפרץ, נפרץ כל התורה ונהיה חורבן הדת. ודרך אגב, חורבן הדת זה הבעת עליה עם חורבן הבית. חורבן הדת וחורבן הבית זה שני דברים שהם מי נוח. החורבן קיים בגלל שהדת שלנו בחורבן. והדת היא בחורבן בדיוק כשהדעות השטחיות שולטות על פני הדעות העמוקות, על פני הדעת האמיתית של תורת האמת. קודם כל, בואו אני רוצה להביא
דברים כלליים בנוגע למהות הזו, וזה דבר מאוד מעניין שכותב הבן איש חי. לבן איש חי יש ספר, זה נקרא ספר רב פעלים. ספר זה הוא ספר הלכה של שאלות ותשובות, ספר עצום בהלכה של שאלות ותשובות של הבן איש חי. חלקו הגדול בעצם, הוא הלכות מאוד מאוד מעמיקות בשולחן ערוך, יש בו חידושים עצומים בכל חלקי השולחן ערוך בענייני הלכה, וחלקו גם נוגע לענייני קבלה, וגם לענייני המעמד ההלכתי של הקבלה. זאת אומרת, עניינים שנוגעים לקבלה ולהלכה ולחיבור ביניהם. בכל מקרה, ספר בפני עצמו, ספר כביר, ויש כאן תשובה בחלק יורה דעה של הספר, של רב פעלים חלק א', שאלה נ"ו. סליחה, רק שנייה. כן, זאת שאלה נ"ו. והשאלה ששאלו אותו, זו שאלה די מדהים, הבן איש חי ממש כשלמה בזמנו, היה מקבל מכתבים מכל קצוות תבל של שאלות הלכתיות. השאלה הזאת הגיעה אליו כל הדרך מבומביי, מהודו. אז בתקופתו, מלפני 100 ומשהו שנה, הגיעה מבומביי. ושאלו אותו כך. אז השאלה שהבנו לרבנו הבן איש חי, רבנו יוסף חיים, בימים אלו נמצא איש אחד בעיר בומביי, יקוננה עליון המן, שתרגם ההידרא בלשון ערבי. זאת אומרת, מה מפנים עליו את השאלה? מישהו תרגם את הזוהר הקדוש לתרגם את הזוהר לערבית, לתרגם את חלק ההידרא רבה לערבית. ושמענו שהחכמים בשמם ערערו ועשו הדבר, ולא שמענו מהם ראיה לסתור כי אם גזירה היא. אז הם אומרים שם אצלנו בהודו, שמענו שאסרו את זה, אבל אנחנו לא יודעים למה. ועל כן באנו לשאול ממעלתך אם נמצא איזה ספר ראשון או אחרון שאוסר הדבר הזה או כיוצא בו, יען כי זה המתרגם עומד וצווח מה איסור יש בזה. וכמו שבלומדנו לשון ההידרא, אנחנו מאמינים שהדברים האלה אינם כפשוטם חס ושלום. כן נאמין כשאנו לומדים הדברים בלשון ערבי, דיין הדברים כפשוטם. על כן תשובתו הרמת המהרה תצמח ושכרו מן השמיים. בכל מקרה, שאלה מאוד מעניינת, שואלים את הבן איש חי, האם מותר לתרגם את ההידרא רבה חלקים מהזוהר ללשון לעז, לשון, במקרה הזה לשון ערבית. הבן איש חי נותן פה תשובה מאוד מעניינת, בואו נקרא קצת מדבריו, והוא אומר שבאמת ההוראה היא נכונה ושאסור לתרגם את הזוהר לערבית. בוא נקרא את תשובתו. דבר כזה לא עלה בלב אחד לעשותו, כדי שימצא כתוב בספר המחברים האיסור שלו. זאת אומרת, הסיבה שאתם לא מוצאים בהלכה שאסור לעשות כן, היא בגלל שפשוט מאוד אף אחד לא חשב לעשות דבר כזה עד כה. זה חידוש, חידוש כביכול לרעה. ולמה העניין? אך נמצא בדור שלפני דורנו בארצות אשכנז, איש אחד שתרגם דברי אגדה שבתלמוד בלשון אשכנז. זאת אומרת, הדבר הכי קרוב לזה שהבן איש חי מצא, זה שמישהו תרגם אגדות בתלמוד בלשון אשכנז. והיה הדבר הזה קשה ורע מאוד אצל הגאון מופת הדור, מוערך זיכרונו לברכה, בית דין קריאת קודש צאנז, וכוננו עליון אמן. והתמרמר על זה במכתבו לגאון הגדול, בית דין קריאת קודש פרמישלי והגליל, הוא הרב המחבר פני יוסף ותפארת יוסף והגאון הזה השיב לו על דבר הזה תשובה במכתבו. ונתפס המכתב הזה בסוף ספרו תפארת יוסף, והואיל ואין הספר הנזכר מצוי אצלכם, מעתיק לכם פה את המכתב הנזכר כאשר הובא שם וזה נוסרו. בקיצור, הוא מביא פה מכתב מהרבי מצאנז שממש מתנגד לתרגום אפילו דברי אגדה. דברי אגדה של הגמרא ללשון אשכנז, ללשון גרמנית. לא כל שכן הזוהר הקדוש. בואו נראה. בואו פשוט נדלג קצת. אנחנו קצת נמשיך, אבל אתם רואים שחכמים
התנגדו מאוד, התנגדו מאוד אפילו לתרגום של דברי אגדה ללשונות אחרים. כי, אוקיי, זה כבר יהיה ברור למה. אני ממשיך פה בתשובה, אבל אשר כתב השואל בשאלה הנזכרת, שזה המתרגם ההידרא בלשון ערבי, עומד וצווח, מה איסור יש בזה? וכמו שאנחנו מאמינים בלומדנו ההידרא בלשונה, דאין הדברים כפשוטם, כן אנו מאמינים בלומדנו אותה בלשון ערבי שאין הדברים כפשוטם, דע כי מלבד התקלה היוצאת מזאת העתקה, שאז אחרי זה טיפול העתקה הזאת ללשון ערבי ביד הגויים, המבינים לשון ערבי, והן יפרו פיהם לחרף ולגדף באותם דברים של גשמיות נאמרים בעליונים. ועוד יצטרף מזה כמה סעיפים לרעה, בר מינן, אשר לא נוכל לפרשם פה. אגב, באמת, גם אצל בני ברית, הם בני ישראל, המאמינים שאין הדברים כפשוטם, יהיה מכשול גדול וטעות וכפירה, כאשר יוציאו מפיהם דברים קדושים אלו בלשון הערבי אשר מתורגם לפניהם. והוא כידוע, שספר הזוהר והתיקונים וכל שכן אידרא רבא ואידרא זוטא, הם דברים עמוקים מאוד מאוד, ונכתבו בחוכמה נפלאה ונוראה, אשר בדיבור אחד רצוף דברים הרבה. והכל נאמר בעלם גדול מאוד. וכמו שאמר הסבא קדישה בפרשת משפטים דף קוף עמוד ב', ברי דה יוחאי ידע להסתמר רחוי, ידע לשמור על הדרכים שלו. וכתב על זה רבנו מערכו בשער מאמרי רשב"י בשם רבנו אריזה, הכוונה כי נשמות הצדיקים יש שהם מצד בחינתם יש להם כוח לדבר בנסתרות וסודות התורה דרך כיסוי ועלם גדול. זה היה המעלה של רבי שמעון בר יוחאי, וזה הוא קיבל את המשימה לכתוב את הזוהר הקדוש. כי היה לו את הכוח להסתיר דברים, כדי שלא יובנו אלא למי שראוי להבינם. ורשב"י עליו השלום הייתה נשמתו מבחינה זו שהיה בכוח להלביש הדברים ולדרושם, באופן שאף אם ידרושם לרבים לא יבינום אלא מי שהוא ראוי להבינם. ולכן ניתן לו רשות לכתוב ספר הזו, ולא ניתן רשות לרבותיו ולראשונים שקדמו לו לכתוב ספר בחוכמה הזאת. דרך אגב, בעל הסולם אומר, היו מקובלים מאוד גדולים, אבל המעלה של רבי שמעון בר יוחאי היה שהוא ידע להסתיר. אם היות שוודאי היו יודעים בחוכמה הזאת יותר ממנו, אבל הטעם הוא שלא היה בהם כוח להלביש את דברים כמוהו. והאין מה שנאמר, הסבא עליו השלום ברי דה יוחאי ידע להסתמר יוחאי וכו'. וזה תבין גודל מהעלם ספר הזוהר שכתב הרשב"י עליו השלום, שאין כל מוחא ומוחא יכול להבין דבריו עד כאן לשונו. והנה לאו דווקא דברי הרשב"י בהידרות ובזוהר נאמרו בעלם גדול, אלא גם דברי רבנו הארי זיכרונו לברכה לעולם הבא. בכל מקרה, מעריך פה הבן איש חי בגודל האיסור לתרגם את הזוהר הקדוש, והוא ממשיך פה עוד, בוא נמשיך פה עוד. ועוד טענה חזקה וגדולה יש לי לטעון לעשות תרגום דברי ההידרא קדישא לשון אחר, והוא כי הכל יודעים ומאמינים כי כל הדברים האמורים בהידרות קדישים ובזוהר הקדוש כולם אמורים ברוח הקודש אשר הופיע עליהם, וכל תיבה ותיבה שיצא מפיהם בסודות הנזכרים נרמזו בעניינים עמוקים. ומלבד מה שנרמז במשמעות התיבה, עוד נרמזו עניינים בסוד אותיות התיבה, במספרם ובצורתם. כי אין שמצינו בתיבות התפילה שתקנו אנשי כנסת הגדולה ברוח הקודש. שנייה אחת. והוא מגיע פה לעיקר העניין. ואם תאמר, עלו גם תורתנו, אני קצת מדלג, עלו גם תורתנו הקדושה רמוז בתוך הסודות עליונים בצורת האותיות ומספרם ובמילואם וראשי תיבות וסופי תיבות. ואיך הותרנו לתרגם אותם לשון אחר? אז פה הוא מתחיל לשאול את הקושייה האמיתית. ודרך אגב, אני יודע שזה יש פה עריכות, אבל אין מה לעשות. מי שרוצה ללמוד דברים עמוקים צריך להיות מוכן. ללמוד בעריכות, מי שרוצה קליפה, שלא, אם יפתחת את הזוהר לדקה, יחשוב שיש שם משהו שהוא מבין, וזה, אבל מי שרוצה להבין את הדברים לעומקם, מה לעשות? צריך עריכות, וצריך להיות נכונים לשמוע את כל הדברים במלואם. בכל מקרה, פה הוא שואל שאלה, אז אם ככה, אז למה את התורה מותרנו לתרגם? ואדרבה, לא רק שמותרנו לתרגם, אלא מצווה לתרגם, וצריך ללמוד שניים מקרא ואחד תרגום. בכל מיני לשונות, ארמית, אפילו באנגלית, בערבית, בגרמנית, זה לא משנה. אז איך אם ככה את התורה מותר לתרגם? הנה החילוק בזה הוא פשוט, כי דברי תורתנו הקדושה יש להם פשט אמיתי. אומר רבי נשחי, זה פשוט מאוד, כי לתורה יש פשט. שגם פשוטן של דברים הוא אמת.
אומר רבי איש חי, בתורה יש הבדל מהותי מבין התורה לבין הזוהר. בתורה יש פשט. ונכתבו כל הדברים האלה בתורה בעבור פשטותם גם כן. זאת אומרת, יש פשט התורה. ומה שבן אדם יבין בפשט התורה, הסיפורים וכו', זה אמת. יש לך את הסיפורים על יעקב אבינו, על אברהם אבינו, על יצחק אבינו, על יציאת מצרים וכו'. יש פשט. ולכן אם אנחנו מתרגמים פשטותם בלשון אחר, אין זה התרגום שקר. זאת אומרת, כי יש פשט בתורה. אז מי שיקרא את התורה בלשון תרגום, לפחות את הפשט הוא יקבל. כי התרגום הוא מתרגם פשט, הפשט שהוא גם כן דבר אמת. ולמה נאסור התרגום? כי גם אם בן אדם קורא את סיפורי התורה באנגלית, את הפשט הוא מבין. ואין בזה שקר. ולכן נקראים בכל לשון. ואף הכי נמי, בעת שאנחנו אומרים פסוקי התורה בלשון אחר, אין לנו בקריאה הזאת שכר לימוד הסודות הרמוזים בתורה. אין בזה את כל הגימטריות ואת כל הדברים העליונים שרמוזים בכל הפסוקים. כי בתרגום התורה בלשון אחר, עבד הרמז של הסודות. וגם הרמז של תילי תילים, הלכות הרמוזים בתוספת אות וחסרונות ומספרות וכיוצא, מאחר שבלשון אחר באו תיבות ואותיות אחרים. אך על כל פנים זו הקריאה, תורה תחשב כפשט הדברים אשר נמצא בתרגום זה שלשון אחרת הוא אמת. זאת אומרת, אין שקר בלתרגם את התורה ללשון אחר. לעומת זאת, אומר רבן איש חי, כי מקראות התורה כיוונו גם כן לפשט זה. מה שאין כן, דברי ההידרא וזוהר הקדוש, אין להם פשט כלל. ובעל המאמר לא כיוון לפשט הדברים כלל ועיקר. ויש מקומות שהפשט יהיה חירוף וגידוף. ואם אתה מתרגם את הדברים ללשון אחר, נמצא אתה עושה פשט אמת. כי התרגום הוא יהיה כפי הפשט. ולפי אמת, אין הפשט שדברים אלו אמת. אלא כל התיבות והאותיות הכתובים בדברים אלו, הם רמזים דקים ועמוקים מאוד, וכאמור לעיל. זאת אומרת, מה אומר פה הבן איש חי? מה פוסק פה הבן איש חי? אחד מגדולי המקובלים בכל הדורות. הוא אומר שתדעו, בזוהר אין פשט. אין. ואם אתה מבין את הזוהר כפשט, אתה מבין שקר. בן אדם שבא ואומר לכם, פשט הזוהר! פשט הזוהר שבית מקדש יפול מהשמיים, וואלה, פתחתי זוהר, וראיתי פשט הזוהר, כתוב בית מקדש מהשמיים. אז הנה, אז שיטת הזוהר זה בית מקדש מהשמיים. עזוב את זה שאתה קורא את זה בארמית, ולא בערבית. אבל מבחינת השכל שלך, אתה מבין שקר, ואתה כמו איזה פלח ערבי שפתח את הזוהר. בלי גזענות ובלי שום דבר, כן, אבל... נו, עליבאבא. זה לא... שאין כזה דבר פשט הזוהר. אם אתה בא ואומר, אני ראיתי פשט הזוהר, כתוב שבית מקדש ירד מהשמיים, שתדע שלא הבנת שום דבר. אם אתה לא מבין את העניינים הרוחניים שבזוהר, אתה צריך לדעת שלא הבנת שום דבר. מי שחושב שיש דבר כזה פשט הזוהר, פשוט לא יודע שום דבר. וזה חידוש עצום של המנים. זה לא חידוש. זה עובדה שידועה לכל מי שלומד. אבל המקובלים הזהירו מזה מאוד. ובגלל זה בדיוק לא רצו לתרגם את הזוהר לשפות אחרות, שאנשים לא יחשבו שהפשט הוא אמת. אז אם אתה גורס לו, ואתה יודע על ידיעתך שאתה רק גורס, אתה מין שרדר כזה, גורס, ואתה מודע לזה שאין לך השגה בדברים, אז לפחות תבטל את דעתך בפני הגדולים. אבל גם להיות גרסן, וגם לחשוב שהפשט מה שאתה לומד, מבטל את דעת הגדולים ממך, רחמנא ליצלן, רחמנא ליצלן, זה בדיוק חורבן הדעת. זה בדיוק הסיבה שבגללה נחרב בית המקדש. כי נחרב הדעת. משליטים את דעת בעלי בתים, את דעת עמי ארצות, על פני דעת גדולי ישראל. אז זה לגבי עניינים של פשט הזוהר. אין דבר כזה פשט הזוהר. זה עניין גדול במהות הזוהר. ולכן מי שרוצה לדבר על הזוהר חייב לבטל את דעתו ולבוא ממש בביטול מוחלט בפני המקובלים. ולהקשיב למה הם אמרו ולא למה הדעת שלך אומרת. עכשיו, בוא נמשיך הלאה. בוא נראה, ושוב בעניינים של מהות הזוהר, לפני שאנחנו ממשיכים לעניין עצמו, של מהי שיטת הזוהר לגבי בית המקדש. מה באמת הזוהר אומר לגבי בית המקדש. אז דבר ראשון, בואו נראה, כהמשך לדברים שהבאנו, בואו נראה גם מה אומר בעל הסולם בנושא הזה. מה ההגדרה של קליפה לפי בעל הסולם. ברוך השם, ואנחנו הבאנו את זה כמה פעמים, כי זה דברים עמוקים, עמוקים וחשובים מאוד ויסודיים לגבי להבין מה זה קליפות. אנשים חושבים מה זה קליפות. הקליפות זה החילונים הכופרים שהם חללי שבת ועושים מצעדי גאווה, והם זה אור שהם אומרים. הקליפות זה אומות העולם, וזה כל התאומה וסתרה אחרא שם וזה. הם לא יודעים מה זה קליפות. האמת היא שבעל הסולם אומר שהקליפות
הקליפות עצמן נמצאות במי שכבר כן לומד תורה, מי שכבר כן פותח את התורה, אבל ההבנות שלו יכולות להיות הבנה של קליפה. מה שאנשים, הרבה דברים, מה שאנשים חושבים זה קדושה גדולה, ההבנות שלהם זה הבנות של קליפה מוחלטת. בוא נראה מה אומר בעל הסולם לגבי מה זה קליפה. קליפות אמה הכוחות השולטים על בני האדם שלא יעיינו בכל דבר עד סופו, אלא שיסתפקו במועט. זאת קליפה. זאת אומרת, בן אדם יכול לשבת בבית המדרש, ללמוד גמרא, ללמוד אפילו זוהר, אבל הוא יהיה בבחינת קליפה. למה? כי הבנה שלו תהיה הבנה שטחית. לפי בעל הסולם, שטחיות שווה קליפה. זאת אומרת, אותם מאמי ארצות שבאים, לוקחים פיסות מהזוהר וחושבים שהם מבינים משהו, מבחינת האמת, זה ההגדרה של קליפות. ויש בניין שלם של הקליפות, כי נבנות תובנות של התורה, שהם שווא ושקר. למשל, ההבנה של ההמון עם, שזה בית מקדש שירד להם מלמעלה, באפקטים מיוחדים וכל מיני דברים כאלה, לפני שעם ישראל יבנה את בית המקדש בעצמו, זה ההבנה של קליפה. בכל מקרה, בואו נמשיך בדברי הסולם פה באור בעיר. דהיינו שדי להם הבנה שטחיות קלושה, שנדמה כמו שקולף קליפה העליונה מהחוכמה ומניח את העיקר. הם לוקחים, מקלפים פיסות שטחיות ומניחים את העיקר. ועל כן לא יועיל שכל האדם להבין בעבודתו יתברך, כי האבונות משליטים עליהם כוח הסתרה האחרונה, ולא יוכלו להן כל צרכם בתורה ובחוכמה הקדושה, אבל כן מורדים בו יתברך. היצר הרע שלהם מוביל אותם להבנות ידועות מראש של שטחיות. ואנחנו אמרנו אתמול שעמי צריך לזכות בתשובה כללית. והמצב הנוכחי שרוב העולם הדתי חושב שבית המקדש לא צריך להיבנות בידי אדם, זה עניין שרוב הכלל הוא נמצא בבחינת רשע. הוא שולט עליו היצר הרע, שולט עליו חורבן הדת. ובגלל זה הם מוצאים את הפרשנויות המשובשות הללו שלא צריך לבנות וירד להם בית מקדש מלמעלה וזה. זה הכל בא מצד היצר הרע. וזה הכל בא מצד הבנות של הקליפה. הבנות שטחיות. ברגע שמתחילים להעמיק, רואים שזה פשוט לא האמת. ובעל הסולם נותן, ממשיך פה ונותן משל מזעזע, עוד מעט הקינות של תשעה באב, אנחנו רואים, בעוונותינו הרבים, הולכים להגיד את הקינות על עשרת הרוגי מלכות. דברים מזעזעים על האופן שבו הם נטבחו על ידי האומות הרשעים עם מחשימה וזכרה. ומבארים לנו המקובלים שהאומות, זה לא רק האומות החיצוניות מה שהיה לפני 2000 שנה, הרומאים וכו'. אז אני נמצא בלבבות האנשים, וזה קורה מדי יום ויום, ואנשים אפילו לא יודעים שהם אלה שטובחים ב- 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 בצדיקים על בסיס יומיומי. הם המחריבים. והוא מביא פה כהמשך לדבר הזה דבר מזעזע, שזה עניין הסיפור של רבי ישמעאל כהן גדול ובת הקיסר. אז הוא אומר, טעם של שוני בלי מליצה, ומטעם זה מנעתי את עצמי לכתוב ספריי במליצות ושירים כמו שכתבו קודמיי. הוא אומר, אני רציתי להימנע כמה שיותר שדברים שלי יהיו גרורים שלא יהיה אפשר לעשות איתם פוליטיקים של קליפות. מחמת שראיתי איך בני אדם מרשים לעצמם לקלוף את החוכמה הקדושה ולתן בכליהם הגסים על דרך שעשו לשיר השירים ולאגדות חז"ל. הנה בדיוק התשובה שהבן איש חיים מביא על אגדות חז"ל, מה שיצא הרבי מצאנז נגד זה. ולקבלת רמה שאמרו עליו שמשורר ומליצו, שדומה עליי כמעשה שהיה באותה בת הרשע שחמדה לרבי ישמעאל כהן גדול. מה הסיפור? הייתה בת הרשע, בת הקיסר, שהיא ראתה את יופיו של רבי ישמעאל כהן גדול, והיא רצתה, חמדה אותו, והיא ראתה שהיא לא יכולה להשיג אותו מעצמו, אז היא ביקשה מאבא שלה לקלף לו את הפנים, לקלף לו את הפרצוף, ולהוריד אותו לפני שהוא רג אותו, שהיא תוכל לשמר את הפרצוף שלו, ולשים אותו על אנשים אחרים, רחמנא ליצלן. וזה באמת כך היה. ואנשים שומעים את הסיפור הזה, מזדעזעים, איזה אכזרים, הגויים, האומות וזה. והם לא יודעים שזה מדבר עליהם בעצמם. כשאתה לוקח חתיכה מהזוהר, פיסה מהזוהר, ולא מבין ממנה דבר, ומקלף אותה ככה, ואומר שיטת הזוהר זה שבית מקדש ייפול מלשמיים, כל מיני אבלים, זה בדיוק מה שבן אדם עושה. ברוחניות זה סגורים סבל, ברוחניות בדיוק כך. שטמאים, ואנשים עם כלים גסים שלהם, באים וחולקים על גדולי עולם ואומרים, כתב מצאתי בזוהר, כתוב במפורש איך הרב שלך חולק על זה וכל מיני דברים, וזה מה שהרב שמדובר עליו הוא מקובל אחד מגדולי המקובלים. אז הוא אומר שדומה עליי כמעשה שהיה באותה בת הרשע שחמדה לרבי ישמעאל כהן גדול וביקשה לאביה שלא ירגיע, ואחר שלא יכלה לפעול זה אז הסתפקה בזה אשר התליה נקלוף את אורו וכו'. על כן כתבתי בלשון פשוטה
שידי אויבי החוכמה לא יפגעו בה. מה זה פשוטה? שהסטרחה לא יכולה לסלף אותה. אכן האמת הוא אשר הקבלה מתבטאת במליצות. מטבע החוכמה עצמה, שהשכל הפשוט שבה, מתבשטה במשל ומליצה, מטעם שמתפרשת דווקא על ענפים הגשמיים כנודע. אמנם מטעם אמנם נדחקתי כמה שאפשר להימנע מסגנון זה, כותב בעל הספר. אז עד כה דיברנו ממהות הזה, לפי שני גדולי ישראל, שניים מגדולי המקובלים בכל הזמנים, מהבן איש חי וכמובן מסר הזוהר, בעל הסולם בכבודו ובעצמו, שכותבים ומזהירים אזהרות שלא מתפרשות לשני פנים, א' שבזוהר אין פשט, ב' שאנשים בכלים הטמאים והגסים שלהם, של היצר הרע, לא אמורים לקחת פיסות פיסות ולחשוב שמבינים את שיטת הזוהר. זה באופן כללי. עכשיו לגבי מהות הזוהר בעצמו. מה, לא מהות הזוהר, מה אומר הזוהר בנוגע לבניין בית המקדש? אז נביא קודם כל את המאמרים הראשונים לגבי הדברים כפשוטם, נביא מכמה מקורות, ואחר כך נסביר גם דברים באופן יותר כללי לגבי המהות. דבר ראשון, הבאנו את זה בכמה וכמה שידורים, יש לנו ברוך השם את הספר אם הבנים שמחה. בן המשיחה כתב הרב יששכר שלמה יששכר טייכטל, השם יקום דמו, מת על קידוש השם בשואה. והוא כותב על בניין בית המקדש בזמננו, וכבר עשינו איזה שידור שלם, לכן אני לא אעריך באריכות על העניין הזה, אבל הוא מביא רשימה של גדולי המקובלים מכל הדורות, שהסבירו שלפי ספר הזוהר בית המקדש ייבנה בידי אדם. הוא מעריך, מסביר את זה באריכות רבה שם. ומי שרוצה ללמוד את האמת בנושא הזה צריך ללמוד את הספר שם, ואנחנו גם עשינו איזה שידור. מי שרוצה יכול לשמוע, זה עריכות מלאכת מחשבת, הוא מביא מגדולי המקובלים ומסביר לפרטי פרטים את שיטת הזוהר בנושא הזה. אנחנו לא נעשה את זה שוב פעם, כי אחרת אנחנו נצטרך לעשות אותו שידור שעשינו בפעם האחרונה שוב פעם, זה שכמה שעות, זה ייקח לפחות שעה, אבל בואו נביא קצת מראשי פרקים של הדברים, והוא פשוט מסביר את כל לשונות הזוהר שם. אז זה פה במאמר מקדש השם בהם הבנים שמחה, כותב, וכדברים אלו מצאתי בספר הקדוש הספקלריה המהירה לזוהר בפרשת שופטים. הוא מביא ממקובלים מאוד גדולים, הוא מביא מספר הספקלריה המהירה, אחד ממפרשי הזוהר. הוא כותב, בסופו של דבר, בסיכום, אומר הספקלריה המהירה, הוא מפרש את שני הלשונות שבזוהר, שבזוהר לשון אחת היא ברורה שהמקדש ייבנה בידי אדם, ויש מהזוהר פרשת פנחס שמשמע משם שייבנה על ידי הקדוש ברוך הוא. והוא מסביר, צריכים לנו על כורכך לומר דעת שלישית המחרת, והוא מדרש פסיקתה. דעית אתם שהקדוש ברוך הוא יוריד כביכול את ירושלים דלמעלה למטה, ויעמיד את שלמעלה על שלמטה, ונמצא שני מדרשות אמת, שאותו שיעמוד למעלה כולו אש מעשה ידי הקדוש ברוך הוא, ושלמטה ממנו מעשה אדם, אבני נזר, מתנוססות על האדמה מימי שלמה עליו השלום. עד כאן דברי הגאון המקובל הנ"ל. זאת אומרת, לפי הספקלריה האמירה, אחד מגדולי מפרשי הזוהר, מה שאפשר למצוא בזוהר שני לשונות, אחד מהם לגבי מקדש מעשה ידי הקדוש ברוך הוא, ואחד מהם לגבי מקדש מעשה ידי אדם, ושאין פה מחלוקת מהזוהר על עצמו, אלא שהמקדש הרוחני העליון הוא מקדש רוחני, שאותו יבנה הקדוש ברוך הוא, והוא יהיה מעל מקדש שיבנה בידי אדם על ידינו, ורק אחרי שאנחנו נבנה את המקדש בידינו, יהיה הבניין הרוחני מעשה ידי בורא עולם. ובפרט המקדש הרוחני הזה, המקדש השלישי, הוא לא דבר גשמי, הוא לא דבר פיזי, הוא דבר רוחני. ולכן כל אותם אבלים של אנשים שרואים בזוהר על מקדש שיבנה בידי הקדוש ברוך הוא וחושבים שזה מדובר על עניינים גשמיים, הם פשוט לא מבינים שום דבר בזוהר, מדובר על עניינים רוחניים. עד כאן דברי הספקלריה המהירה. הוא מביא פה ומוכיח הרב טייכטל, שוב בעצמו מקובל גדול, שזאת בעצם גם דעת התיקוני זוהר בעצמה. אז הוא אומר פה, ואני אתאמה מאוד על רבנו בעל הספקלריה המהירה, דעשה אחרה זו מדעת עצמו מכוח מדרש פסיקתנה, אבל דבריו אלו מפורשים כן בתיקוני הזוהר. הוא מביא ומוכיח כאן גם מתיקוני הזוהר. ובנוסף, כן, הוא מצטט מתיקוני הזוהר תיקון כ"א,
ירושלים, על הפסוק ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, דהנרה על גבו יד כאן דברה. זאת אומרת, זה סוד הפסוק, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. מה זה חוברה ליחדיו? העיר העליונה בעיר התחתונה. אוקיי? זאת אומרת, העיר הרוחנית בעיר הגשמית. וזה עניין החיבור. הבית מקדש העליון זה עניין רוחני. והוא מוסיף פה הרב טייכטל, ונראה לי דאפשר לכוון בדברי התיקוני זוהר שכתב, ואני אבנה אותה אבנים, אינון אבנים טובים דהתבנה מיני, רוצה לומר מהאבנים דהתבנה מיני בקדמייתם מן הבית הראשון, וכדברי הזוהר דפיקודי ענב. בכל מקרה, כן, ממש שהבניין יבנה מאבנים ממש, והוא מוסיף פה גם, פה, הרב טייכטל, ומביא עוד מקור, מהכיסא מלך, גם אחד מגדולי המפרשים על הזוהר הקדוש, והכיסא מלך כתב על מה שכתב תיקוני זוהר, ובניינה דבי מקדשה תהיה בנויה מכספה וכו'. וזה לשונו, זה התחתון יהיה גם כן בניין מפואר ומצויר בו כל מעשה בראשית, ואז עלה נערה ירושלים דלילה הרוחנית עד כאן לשונו. זאת אומרת שעליו תאיר הירושלים העליונה הרוחנית על הבניין שיהיה בנוי באופן גשמי מכל מיני אבנים טובות. בניין מפואר ומצויר. דרך אגב, הכיסא מלך זה ספר גבוה מאוד, ספר מאוד חשוב, של הרב שלום בוזגלו. הוא כתב גם ספר מקדש מלך, והוא היה אחד מגדולי המקובלים המרוקאים, הוא היה מקובל מרוקאי, וזה מאוד מעניין שבעל הסולם כמעט באופן אבסולוטי, מעולם לא מביא ציטוטים ממקובלים אחרים. הוא מביא רק מהרב חיים ויטל, רק מכתבי הזוהר, רק מאריזה, וכמעט ולא מביא מאף מקובל אחר. לא מצטט כמעט מהרמק, לא, אפילו לא כמעט, אני חושב שלא פשוט לא מצטט מהרמק, לא מצטט מאף אחד אחר, וזה ממש בעל הסולם עמד על זה מאוד, אולי מהרמב"ן איפה שהוא מצטט, אבל מביא ממש מהזוהר, בתארתו רק מכתבי המקובלים, האריזה וזה. אבל יש לנו מאמרים חדשים שבהם בעל הסולם מביא מכתבי הרב שלום בוזגלו. אחד המקובלים היחידים אי פעם שבעל הסולם מצטט מהם. זה במאמרים החדשים. אז רק שתבינו את גדולת מעלתו של הרב בוזגלו, איש צדיק, קדוש אלוהים, קדוש אלוקים, באמת רב עצום וגדול. והנה אתם רואים, אספקלריה המהירה, הרב שלמה יששכר טייכטל, הרב כיסא מלך, אשר הרב שלום בוזגלו, זאת אומרת, גדולי המקובלים, כולם מבארים שהזוהר זה לא כפשוטו. זה שיטת הזוהר שבית המקדש ייבנה על ידי בני אדם קודם כל מלמטה, ורק אחר כך, קדושה רוחנית מלמעלה, ועל זה מדובר, זה דברים שהם ברמז. על בית המקדש העליון שירד מלמעלה, וזה העיר שחובה ליחדה. ואנשים שהם שטחיים, הם לא מסוגלים להבין את כל האריכות הזאת. הם רואים, ראיתי איזה משפט, וזהו, אני לא רוצה לשמוע יותר. וזה הקליפות. זה הקליפה. זה חובה לדעת. עכשיו, תראו דבר מדהים, שלא צריך להאריך כל כך. לא צריך להאריך כל כך. בוא נפתח את הזוהר מעצמו. נראה מה כתוב בזוהר מעצמו. בפרשת בשלח. ראיה מאמנה. עוד שילמד ב', אני קורא בזוהר פרשת בשלח, בזוהר לפי פירוש הסולם, ראיה מאמנה, ואני קורא את הארמית עצמה. עוד שילמד ב', פיקודה למבנה מקדשה לטאטה. כגוונה דבי מקדשה דלילה. כמו דלמה, מכון לשבתך פעלת השם. דעץ תריך למבנה בי מקדשה לטאטה, ולצלעה בגבי צלותה בכל יום, למפלח ללקודשה בחוד, דעת צלותה יקרה עבודה. אתם צריכים תרגום מהארמית? בואו נתרגם את זה. מצווה לבנות מעט מקדש למטה. פשוט פשט הזוהר. פשט הזוהר. זוהר אומר, זה מצווה לבנות את בית המקדש. כגוונה דבי מקדשה דלילה. כמו בית המקדש העליון. כי יש בית מקדש למעלה, יש בית מקדש למטה. הבית מקדש שיבנה העליון זה לידי הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו מצווים לבנות למטה. כמעט תמיד המכון שתכפלת השם. דאצטריך למבנה בית מקדשה לטאטה. אנחנו צריכים לבנות אותו למטה, למרות שכתוב מכון לשבתך פעלת השם. יש את פעולת השם, אבל אנחנו צריכים לבנות מלמטה. ולצלעה בגבי צלותה בכל יומה.
למה אנחנו צריכים לבנות מלמטה? כי המקום העבודה, בית המקדש נקרא מקום העבודה. מה זה עבודה? עבודה זה תפילה. אפילו הזוהר אומר שעיקר עניין בית המקדש זה עניין התפילה. אפילו כשבעזרת השם תחודש עבודת הקורבנות, התפילה זה עיקר העבודה. אז הוא אומר, למה אנחנו צריכים בית מקדש? למפלח לקודשה ברוך הוא. להתפלל ולעבוד את הקדוש ברוך הוא. דעה צלותה יקרה עבודה, כי התפילה נקראת עבודה. פשוט מאוד. פשט, אם אתם רוצים באמת לדבר פשט הזוהר כביכול, יש שחור גם בלבן. הזוהר אומר שצריך לבנות בית המקדש. פשוט מאוד. דרך אגב, ראיתי שידור מאוד יפה מהרב לישה וולסון, שמדבר הרבה על עניין העלייה למקדש, ובאמת הביא את הזוהר הזה בפני, שם במקום הר הבית, מול מקום המקדש, קידוש השם מאוד גדול. וזה היה כל אמת, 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 באמת, מה שהוא אמר לגבי הזוהר הקדוש. אז הנה, כל גדולי ישראל מעידים לנו ששיטת הזוהר, שיטת הזוהר האמיתית, היא שבית המקדש ייבנה בידי עם ישראל הלכה למעשה. הבאנו מהרב שלמה יששכר טייכטל, שמביא מהספקלריה המהירה, שמביא מהכיסא מלך, מהרב שלום בוזגלו, התיקוני זוהר, יש לנו פה את הזוהר בשלח, דרך אגב, גם בעל הסולם, אנחנו הבאנו את זה לפני כמה ימים, במאמרים, בכתבי תלמידיו, מובא עדות שהוא כונן על כך שבית המקדש לא נבנה בימינו. והוא התמרמר מאוד, והוא אמר, מי יבנה את בית המקדש, מי זה יהיה, משה שרת ובן גוריון, אין סיכוי שהם יבנו את בית המקדש, ורצה ממש יחל לכך שיקום דור שיבוא ויוצא לבנות בית המקדש. אז מקובל גדול כמו בעל הסולם, הוא לא יודע מה, מה שיטת הזוהר. הוא לא, למה לא אמרו לו התלמידים שלו, רבנו, למה אתה לא יודע מה שכתוב בזוהר, הפשט של הזוהר, שיבנה בית המקדש מלמעלה, ובורא עולם יבנה אותו, וכל מאיפה יש שטיקים? מה זה חינוכו ביטלולה הזאת? בעל הסולם בעצמו, שר הזוהר, מרמר על כך שעם ישראל לא בונה את בית המקדש. אז מי, למי להקשיב? לכל גדולי ישראל אלו, לכל מיני אספסוף שפותחים את הזוהר בידיים הגסות שלהם, וחושבים שהם הבינו את שיטת הזוהר. אבל עכשיו בוא ניגע בלב העניין בעצמו. מה הדבר שעושה לנו את כל הבעיות? יש זוהר פרשת פנחס. ובזוהר פרשת פנחס כתוב באמת הדברים הבאים. בוא נראה מה כתוב שם באמת. יש מאמר בית שלישי לא כתיב באורייתא. עכשיו, הציטוט שהם אוהבים לצטט, בניינה דענן מחכן ולא בניינה דברנש דלית בקיומה כלל. זה מה שהם מצטטים מהזוהר, אנחנו מחכים לבניין שיבנה על ידי הקדוש ברוך הוא ולא על ידי בני אדם, כי מה שבניין בידי בני אדם לא אין לו קיום. עכשיו, זה הבעיה של קליפה, כי קליפה היא רואה רק את מה שהיא מוצאת, את הציטוט שהיא מוצאת בשביל להתנגד לקדושה, לעכב את הגאולה, וזה חוגגת על זה, חגיגה, יום חג בשביל הקליפות. אבל הם לא רואים את התמונה הכללית. מה זה בכלל המאמר הזה? המאמר הזה פה נקרא בזוהר הקדוש בסולם, בעל הסולם נתן לנו את הכותרת, בית שלישי לא כתיב באורייתא. הסיפור המלא הוא שבא גוי מסוים, זה סיפור מרבי אבא, נזכרתי דבר אחד ששמעתי ממאור הקדוש רבי שמעון, ששמע משמו של רבי אליעזר. שיום אחד בא גוי אחד, לרבי אליעזר, והקשה לו קושיות. הוא שאל אותו, מה זה שאתם אומרים שאתם תבנו את הבית השלישי? הרי יש לכם בית ראשון ושני, וזה כל מה שיש מופיע בתורה, ובית שלישי אין לו כתוב בתורה. אז אותו גוי לגלג על הרעיון שיהיה בית שלישי. ובאמת הוא הקשה עוד כמה קושיות, כל מיני לגלוגים על עם ישראל, ורבי אליעזר הביט בו ועשה אותו גל של עצמות. ואחר כך כתוב, כיוון שנח כעסו, החזיר ראשו ובכה ואמר, השם אדוננו מעדיש ממך בכל הארץ. כמה חזק הוא הכוח של השם הקדוש והתקיף בכל הארץ, וכמה חביבים דברי תורה. שאין לך דבר קטן שלא תמצאו בתורה, ואין דבר קטן שבא בתורה שלא יצא מפיו של הקדוש ברוך הוא. דברים אלו ששאל אותו הרשע, אני שאלתי יום אחד את אליהו, ואמר כי במבטיבתא דרכיה סודרו אותם הדברים לפני הקדוש ברוך הוא וככה. זאת אומרת, מה סיפור המסגרת? סיפור המסגרת הוא שאחרי
שרבי אליעזר הזדעזע מהשאלה של אותו גוי שלגלג על בניין בית המקדש השלישי ולגלג על כך שיבנה בית מקדש שלישי, הוא בעצם אומר למה הוא בכה על הדבר הזה, כי זה שאלות שבעצמו היו לו פושיות לגביהן. והוא שאל את אליהו, ואליהו הביא, אמר שבמטיבתא דרקיעא ענו על השאלות האלה ונתנו את התשובות. עכשיו אנשים שומעים, או מטיבתא דרקיעא, וואו, זה בטח קדושה עצומה, זה בטח הסמכות העליונה, זה בטח אנחנו צריכים להיבטא, מראה, אמרו במטיבתא דרקיעא, אז מה יש סמכות יותר גדולה מזה? וכאן, מה שבעצם אנחנו קוראים לגבי בית מקדש שלישי שיבנה על ידי הקדוש ברוך הוא ולא על ידי בני אדם, זה בעצם תשובות מהמטיבתא דרקיעא. עכשיו, בשביל להבין מה זה מטיבתא דרקיעא, אנחנו צריכים להבין מה הסמכות של המטיבתא דרקיעא לגבינו, ישיבות של השמיים, מה שנקרא. אז זה, מי רוצה שיבנה בית המקדש על ידי השמיים? בשמיים רוצים שיבנה על ידי השמיים. למה? כי הם יודעים את שכר המצוות, אז הם לא רוצים שאנחנו נעשה. הם רוצים שהם יעשו מלמעלה, ברור שזה אינטרס שלהם. בואו נסביר גם את הלשון הזאת. תראו איך מתחילה התשובה שלהם שם במטיבתא דרקיעא. כשיצאו ישראל ממצרים, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות אותם בארץ כמלאכים הקדושים למעלה. איפה שמענו דבר כזה? מה אנחנו, התפקיד שלנו זה להיות כמו המלאכים? לא. אז בואו נבין מה זה הדוב, מי הדוברים כאן. מי זה המטיבתא דרקיעא? מה זה ישיבות השמיים? ואיזה אינטרס הם מבטאים? לפני כמה ימים הבאנו כאן משם הרב נחמן, שמטיבתא דרקיעא, צריך להבין, זה מלאכים. זה לא נשמות בגוף הזה. והם רוצים שעם ישראל יהיו כמו מלאכים, שיהיו טהורים, שלא יהיה להם גוף, שלא יהיה להם בניין. זה לא רק בית מקדש משמיים רוצים, הם רוצים הכל משמיים. כשהקדוש ברוך הוא, מביא הרב נחמן, כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, במי הוא התייעץ? הוא התייעץ במטיבתא דרקיעא, הוא התייעץ במלאכים. ומה הם אמרו לו? אל תברא אותו. אל תברא אותו, הם לא רצו בכלל שיבנה בן אדם. לא רק בית מקדש. רצו שבן אדם לא ייבנה. למה? כי כולו שקרים, כולו כזבים. הם לא רוצים בנו. והרב אנחנו נסביר כל החורבנות וכל הדינים וכל הכתרוגים, הכל נמשך מהכתרוגים של המלאכים. אז כשאתם מצטטים פה, אתם צריכים להבין את מי הדוברים. ומטיבתא דרקיעא, ישיבות השמיים. הנה, תראו מה כותב הרב נחמן. הוא אומר שמזה נמשך פגם המרגלים, וכל הפגמים, הכל נמשך מזה. קראנו את זה לפני כמה ימים, אבל בוא נקרא את זה עוד. כותב פה בליקוטי הלכות, יורה דעה. כי עיקר היצר הרע, נדרים ושבועות ד', כי עיקר היצר הרע נמשך מהשתלשלות כתרוג המלאכים שכתרוגו על בריאת האדם ואמרו להשם יתברך עתיד למכתי קמח ולהרגזה קמח, מה אנוש כי תזכרנו וכו'. זה אותן טענות, מה לכם לבנות בית מקדש, זה ממילא ייחרב, כל מה שבני אדם עושים זה חורבן, זה ייחרב, אנחנו נחריב לכם את זה בו שאנחנו נעשה לכם משמיים. כי אלו המלאכים שהם מבחינת דרי מעלה, נדמה להם שהם כבר יודעים איזה ידיעה בגדולת השם יתברך. ולפי ידיעתם את גדולת הבורא יתברך שהוא יתברך עם וניסה ונורא ונשגב מאוד וכו', לא יכולים להבין כלל בריאת האדם איך שייך שהשם יתברך יקבל נחת רוח מבן אדם גשמי הזה שהוא טיפה שרוחה גוש אפר וכו', ואכן, ועל כן כתרגו לה ואמרו מה אנוש כי תזכרנו. זאת אומרת, זה לא סתם בכדי הכתרוג של אותו כתרוג של גוי שעשו אותו גן של אבנים בעולם הזה, זה אותו עניינים שהמלאכים מדברים דנים בהם במטיבתא דרקיעא שלהם שם בשמיים. אבל אנחנו לא מחויבים לזה בשום צורה. הקדוש ברוך הוא מקבל נחת רוח דווקא מבניין שנבנה בידי אדם. אם הוא היה צריך לבנות את זה, מה צריך את כל העניין? אז אנשים שומעים בניין שלא יחרב מעולם, ואיזה יופי, ומטיבתא דרקיעא, וכבר מבטלים את עצמם בפני הסתרא אחרא. אז מה אם זה רקיעא? אז מה? אז מה? אז מה אם זה מהשמיים? הרוחניות האמיתית נמצאת כאן בארץ. ובואו תראו מה כותב בעל הסולם בנושא הזה. בעל הסולם יש לו מאמר השלום בעולם. הוא מבאר דברים עצומים. הוא אומר, זה לא בכדי שבזוהר עצמו יש שני לשונות. מלשון אחד שאנחנו נבנה, ולשון אחרת שמלמעלה יבנה. כי יש מאבק בינינו וביניהם, בין הקדושה האמיתית של בני האדם לבין המלאכים. ולכן נותנים את המקום לשתי הלשונות האלה. וצריכה להיות הכרעה. תראו מה הסולם כותב במאמר השלום בעולם, גם על זה עשינו פעם שידור, דברים חשובים מאוד. זכו אחישנה, לא זכו בלתה.
אמנם יש לדעת שחוק ההתפתחות האמור השפוך על כל המציאות מבטיח להחזיר כל רע לטוב ומועיל. מובטח לנו שיהיה תיקון בסופו של דבר. רק מה? הנה הוא פועל את כל פעולותיו בכוח ממשלת השמיים עם עם. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים על אוטומט וסומכים על דברים שיבואו לנו מהשמיים, בסדר, אבל זה בירוקרטיה. אין להם, הם לא ממהרים, המלאכים בשמיים לא ממהרים לתקן. לא ממהרים, בסדר, יבנה בית המקדש, ירד משמיים, ירד מלמעלה, אבל לא עכשיו. לא דחוף אקשולי. כלומר, מבלי שאלת פיהם של בני אדם היושבי הארץ. לעומת זאת, שכל וממשלה נתן השם יתברך באדם. והרשאו לקבל את, כל, את חוק ההתפתחות האמור תחת רשותו וממשלתו עצמו. זאת אומרת, לנו עם ישראל יש את הרשות להפקיע מידי ממשלת השמיים ומידי מטיבת הדרכייה את הזכות ש... הדברים ילכו לפי פסיקת מטיבתא דארעא, משיבות של הארץ, שהן יותר גבוהות ממטיבתא דרכייה, כי מלאכים, המדרגה שלהם זה משפיע על מנת להשפיע. ובני אדם, המדרגה שלהם, הם מגיעים למדרגת אדם, זה מקבל על מנת להשפיע, וזה יותר גבוה. ולכן אנחנו יכולים להפקיע מהם את הפירושים שלהם. ולכן יש את כל הלשונות השונות האלה, שיכולות להתפרש לשני צדדים. אבל זה שאתה מוצא איזה לשון מסוימת, לא אומר שאתה צודק. לא, זה יכול להיות פירוש של סטרחה, זה יכול להיות פירוש של סם המוות, אתה יכול לתת את הכוח שלך לדברים הלא נכונים. ומשיך פה בעל הסולם ואומר שלעומת זאת שכל וממשלה נתן השם יתברך באדם והרשאו לקבל את חוק ההתפתחות האמור תחת רשותו וממשלתו עצמו ובידו למהר ולזרז את תהליך ההתפתחות לפי חפצו באופן חופשי ובלתי תלוי לגמרי בכבלי הזמן. זאת אומרת, אנחנו יכולים להאיץ את הגאולה. ועל זה כתבו כל המקובלים, הרב טייכטל, הרב שלמה שכר טייכטל, הרב אלקלה, הרב קלישה, שאנחנו צריכים לעשות בידינו. ובגלל זה כל החכמים שאומרים, זה מחלוקת בין גדולי ישראל לבין הרב קלישה והרב אלקלה והרב טייכטל. הם מייצגים את עם ישראל, הם מייצגים את אותנו בעולם הזה. וכל האלה, החבד וכל מה שאנשים חושבים, גדולי ישראל שחלקו עליהם ואומרים לא, אסור לעלות להר הבית ואסור לבנות ואסור זה, הם פתלים ומבוטלים לממשלת השמיים. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים שהם מייצגים הלכות של הוותיקן, כשאנחנו אומרים שכל החיצוניים, האנטי-ציונים מייצגים הלכות של הוותיקן והלכות של הסטראחה ואת כל הדברים, אליבא דאמת, זה הכל תיאטרון בובות. הם מייצגים את הרצונות של ממשלת השמיים. הם מייצגים כביכול רוחניות מזויפת, שמונעת מאיתנו לעשות דברים כבני אדם בעולם הזה. והם מבטלים את דעתם בפני מלאכים, והם חושבים שאותם מלאכים, מלאכים שהתנגדו לבריאת האדם, יש בהם קדושה גדולה. אבל זה לא ישירות לקדוש ברוך הוא. זה לא הסמכות העליונה האמיתית. שהקדוש ברוך הוא, המלאכים אמרו לו, אני אביד מה דענה לך, תברא את האדם אם זה מה שעושה לך טוב. המתבהר שיש כאן בית ממשלות הפועלות בדרכי התפתחות האמורה, אחת עם ממשלת השמיים, המבטיחה לעצמה להחזיר כל רע ומזיק לטוב ומועיל. הם בסוף יביאו את הגאולה, אבל לא בוער להם שאנחנו נסבול, שאנחנו נעבור פה כאן חורבנות והרס וחורבן, בסדר, אלא שבא בעתו כדרכו, בכבדות ועריכות זמן. ויש ממשלת הארץ. וכאשר הדבר המתפתח הוא בעל חי ומרגיש, מי שלא מרגיש, מישהו בעצמו דומם או צומח מבחינת רוחניות, מה אכפת לו, יכול לסבול את זה. אבל מישהו חי, הוא לא יכול לסבול את הממשלת השמיים הזאת. נמצא שסובל כאבים ואיסורים נוראים בזמן שנמצא תחת מכבש ההתפתחות, מכבש הכובש דרכו באכזריות רבה. בגלל זה רוב החיצוניים לא אכפת להם. בסדר, אנחנו פתלים לכל החרדים האנטי-ציונים, אין בזה שום, בזה שום בעיה. אבל מישהו כבר במדרגת חי, לא כל שכן במדרגת אדם, הוא לא יכול לסבול את העליבות הזאת. ולעומת זאת, ממשלת הארץ, שהם בני אדם שלקחו את חוקי ההתפתחות האמורה תחת ממשלתם עצמם, שכוחם יפה להשתחרר לגמרי מכבלי הזמן, ונמצאים ממהרים מאוד את הקץ. כלומר, את גמר בישולו ותיקונו של הדבר, שהוא קץ ההתפתחות שלו. הם מביאים את הגאולה. ועל זה ועל זה הייתה כל המחלוקת על הרב שלמה יששכר טייכטל ועל הרב קלישר ועל הרב אלקלעי ועל בעל הסולם וכולי וכולי, כי אלה גדולי ישראל שמקדמים את הגאולה ממש, והכיתרוג עליהם נובע מכיתרוג המלאכים שלא רצו שיברא אדם. כדברים האלה אמרו זכר חכמנו זכרונם לברכה סנהדרין צדיק ח' על גמר גאולתם וגמר תיקונם של ישראל.
וכך באירוע כתוב, אני השם בעתה אחישנה. אז כביכול אותה מחלוקת בזור, מהזור על הזור שהם מוצאים, כביכול שאנחנו נבנה או שמלמעלה יבנו, נמצאת כבר בגמרא. זה מה שנקרא, וזה הפסוק, נמצאת כבר בפסוק, בעתה אחישנה. מה זה בעתה אחישנה? אז הגמרא כבר עמדה על זה. זכו אחישנה, לא זכו בעתה. יש לנו את הבחירה, באיזה דרך לבחור, בדרך המהירה והטובה, שאנחנו לוקחים את הממשלה על עצמנו, או שנסמוך על ממשלת השמיים, שזה בעצם המלאכים שלא רוצים בקיומנו. ורצונו לומר שאם יזכו ישראל, ויקחו את חוק ההתפתחות, הצריך לעבור על מידותיהם הרעות עד שיתפכו לטובות, יביאו אותו תחת ממשלת עצמם. דענו שישימו ליבם ודעתם לתקן בעצמם את כל המידות הרעות שבהם ולהפוך אותם למידות טובות, אז אחישנה. כלומר שנמצאים משוחררים לגמרי מכבלי הזמן, והקץ הזה תלוי מעטה בחפצם עצמם. דהיינו רק לפי רוב המעשה ותשומת הלב, ונמצאים מחישים את הקץ. אבל אם לא זכו לקבל התפתחות מידותיהם הרעות תחת ממשלת עצמם, אלא יעזבו תחת ממשלת השמיים, הנה גם אז מובטחים הם בגמר גאולתם וגמר תיקונם. כי יש ביטחון מלא בממשלת השמיים, הפועלת את חוק ההתפתחות ההדרגתית מדרגה אחר מדרגה, עד שמהפך את כל רע ומזיק לטוב ומועיל, ולמועיל כמו הפרי על העץ והקץ בטוח לגמרי, אלא בעתה. כלומר שהדבר כבר תלוי ומקושר לגמרי במידת הזמן. ולפי בעל הסולם זה דרך של סבל ויסורים במקום דרך תורה, ועל זה אמר הרב אלקלעי שזה חרפה לעם ישראל לחכות לבית מקדש משמיים. זה אפשרי, אבל זה דרך של סבל ויסורים, ומי שאוכפים את זה מביאים סבל ויסורים על עם ישראל ועל העולם כולו. בואו רק נסיים בדברי הרב נחמן בליקוטי הלכות, אותו מקום, נדרים ושבועות ד', הוא קושר את זה פה במאמר בחטא המרגלים, הוא מסביר את החטא של פגם נדב ואביהו, ואת החטא של בן עזאי ובן זומא, שהם לא רצו לקחת להם נשים, הוא קושר את זה בחורבן בית המקדש. וזה שאמרו רבנו זכרונם ורבותינו זכרונם לברכה, שהפגם של נדב ואביהו וכן של בן עזאי ובן זומא, היה שלא היו נושאים נשים. דהיינו שלא רצו להשתדל לעסוק ביישוב העולם, להשאיר דעתם הנורא למטה. זאת אומרת, החטא של אותם צדיקים קדושים, גדולים, נדב ואביהו, בן עזאי, בן זומא, זה שהם לא רצו לעסוק בגשמיות, רצו לעסוק רק ברוחניות, והדבר הזה הוא עבור הצדיקים הגדולים, זה מהווה חטא. כי זה לא חטא, זה פגם. כי בסופו של דבר התורה נועדה לקשר את הגשמיות ברוחניות, ולא רק רוחניות, ולא רק בית מקדש משמיים, ולא רק דברים כאלה. כי סברו שצריכים להיות רק למעלה. וחשבו שרק להיות למעלה זה קדושה, וזה הדרך הנכונה, וכל מה שבני אדם עושים זה נחרב, וזה לא אין בזה טעם. אבל באמת אינו כן קנה. ועל כן מזכירים מיתת נדב ואביהו ביום הכיפורים, כמו שכתוב אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וכו', כי הם התקרבו יותר מדי ולא רצו את הגשמיות. כי כל עבודת יום הכיפורים הוא להוציא ישראל מעוונות ולהמשיך קדושת הבית המקדש שנכנס בו הכהן הגדול לפני ולפנים יותר מכל השנה כולה. זאת אומרת, כל עיקר בית המקדש זה דווקא שהכהן הגדול כן נכנס לקודש הקודשים, וזה החיבור בין שמיים וארץ, לא רק שמיים. שעיקר הקדושה של בית המקדש הוא בבחינת התקשרות העולמות שהם מתקשרים שם, שזהו בחינת בן ותלמיד, שבית המקדש כלול מהם כמו שמבואר שם, וזהו ההפך מפגם נדב ואביהו שלא השתדלו להשאיר השערה אחריהם בזה העולם וכולי כחנה. זאת אומרת, כל עניין בית המקדש זה שאנחנו משתדלים להשאיר השערה אחריהם את בניין פיזי, גשמי, ולא רק רוחניות מהשמיים ודברים שנופלים מהשמיים. ומי שחושב ככה, הוא לא מבין בכלל את עניין בית המקדש. בית המקדש זה עניין של חיבור וגשמיות ורוחניות. זה מכילה על חטאים. זה מתוך הבנה שבני אדם הם לא מושלמים. הרי כל עניין בית המקדש הוא מתוך כך שבני אדם הם לא מושלמים. עניין של תשובה, עניין של כפרה, עניין של מכילה, עניין של אנושיות, שהיא מקושרת ברוחניות הגבוהה ביותר. והוא מבאר פה שזה גם היה פגם המרגלים. שהם היו כל כך רוחניים, רצו להישאר במדבר, לא רצו להיכנס לארץ, לא רצו להיכנס לעסוק בגשמיות. אז חברים, יישר כוח שיהיה בוקר טוב.